בכ"ה בכסלו חגגתי את יום הולדתי, בנר הראשון של חנוכה, ופתאום אני רואה שאחי מגיע אליי. אחי נפטר לפני שנה, בחור צעיר בן 50, אחי היה צלם אירועים. הוא צילם גם בחתונות מעורבים ובכל מיני, השם יעזור, בכל מיני מקומות. עם ישראל, עכשיו אני רוצה להקריא לכם את המסר, מאחי, זיכרונו לברכה, שבעזרת השם הזכות הזאת תעמוד לו בשמיים, ובעזרת השם נזכה לקדש שם שמיים ברבים בזכות הזיכוי רבים הזה. אני מקריאה לכם את המסר, המסר ממקום עליון בשמיים, מסר מעולם האמת, מאחי שנפטר. אני רואה את אחי דוד בוכה לי, הוא מבקש ממני מחילה, הוא מבקש ואומר לי תעזרי לי, קשה לי כאן, אני לבד, העולם למטה זה עולם של שקר, גם אני חייתי בשקר, אף אחד לא מבין מה זה באמת להיות בעולם האמת. נשמתי חצויה לשתיים, אני בצער גדול, ייקח לי זמן עד שאשלים את תיקוני, עזרי לי, אין לי למי לפנות, נותרת לבדך להושיע את המשפחה כולה, מצדיעים לך למעלה. תמחלי לי אחותי, צער גדול יש לי בסבלך, אני סובל כל יום, שורפים את הגופה שלי ומכניסים אותה לתוך נער דינור. מחויב אני לתאר את נשמתי ולקבל באהבה, זלזלתי בשמירת עיניים, שמירת הברית, שמירת שבת, הכל. אני זועק אלייך אחותי, עזרי לי, תפני לבנותיי שלא יתגאו בי, אני כלום למעלה, רימה ותולעה. תבקשי שלא יראו את הסרטים שלי, לא ידעתי מה זאת באמת דרך של אמת, קוראים לי את הגוף, עוקרים לי את השיניים, אני סובל, אני לבד, אני לא רואה את אמא, היא במקום אחר לגמרי, אמא גם סובלת, תפני לאחיות שלך. גליה, הגאולה החלה, משיח עומד להתגלות, עם ישראל יעבור צרות רבות, המלחמה תהיה מלחמה קשה, אך לא ארוכה, אך זו תהיה המלחמה האחרונה, ואחריה עם ישראל ישבו לבטח. עלייך להודיע לעם שהגזרה מרחפת, אם לא יעשו תשובה, לא נגלים. אני אומר לך אחותי, אף פעם לא באתי אלייך, אני רוצה לעזור לעם ישראל, אני רוצה שעם ישראל ידעו מה זה למעלה, מי שלא שומר הברית ושבת יקראו אתכם לחתיכות. אני באתי מעולם האמת, אחותי את העדה היחידה לכך, נותנים לך את הזכות לראות על מנת שתעוררי את עם ישראל. אני יודע שיום הולדתך היום, אני מבקש ממך, אל תפקי, אני מברך אותך באופן פרטני, וגם אמא תברך אותך. רק לידע אתכם שבאותו לילה אני יושבת אצל חברה בבית, ואימא שלי התגלתה לי בבירור ביום הזה. כמו שאחי הבטיח לי, ככה זה היה. אני יודע כמה צער את עוברת. דעו לכם שבשמיים רואים הכל. גם אם אנחנו לא פה רואים הכל. לעתים אנחנו מגיעים דרך החלומות כדי לעורר אתכם. משמיים נכתב לך על הגלות שלך, כי סבלך זה סבלו של עם ישראל, והצער שלך זה הצער בשמיים. אנא תבקשי מרבך שיעזור לי ויעשה לי תיקון. אף אחד לא יודע מי הוא, אך הוא עושה רעש מאוד גדול. המשיכו במבצע הקדוש, המבצע הקדוש של מבצע קדושים תהיו. הארגון שלו יהיה לו ישועות, אמו מעוררת את העליונים למעלה. נועדתי למסור לך מסר זה על מנת שתעשי הרבה רעש בעם ישראל. אחותי, עולם האמת חייבים לדעת עליו. פה זה עולם של צביעות וגאווה. אוי לאותם גברים שמשחיתים הזרע. מה מחכה להם למעלה? יקו בהם ולא תהיה עליהם רחמנות עד שנשמתם תתואר. מסרי את אהבתי לאשתי ובנותיי. אני שמח שאת בקשר איתם. אל תדאגי לכלום, בשמיים פועלים למענך. חלון חדש נפתח.
אני שוב פונה אלייך ורוצה למסור את האמת, וזה תיקון לדבריי. מה עושים לנשמה? איך מתעללים בנשמה על כל מלאכי חבלה שאתם יוצרים? בעולם הזה זה עולם התענוגות, הווילות, המכוניות. למטה הכל אבל אבלים. שאלתי את אחי, מה הזכויות שלך בכל זאת בעולם האמת? הוא אומר לי, הייתי עוזר בסתר לנזקקים, וגמילות חסד זו מצווה עצומה שמצילה ממיתת דין, והצדקה עומדת להם לעולמי עולמים. מסרידש לכל המשפחה. אני שוב אומר לך תודה, אני חייב ללכת.